ערב טוב לכולם, אנו מתכבדים בזאת לפתוח את הכנס השנתי השישי למכון של יחסי יהודים, נוצרים ומוסלמים. כמו בשנים עברו, הנושא שנבחר הוא נושא מאתגר, נמצא בצורה עמוקה ונוכחות רבה באג'נדה האקדמית בשיח הציבורי, משקף דרך התמודדותם של הדתות עם אתגרי החילון והמודרניזציה. תרשו לי כראש המכון לאחל לכל הבאים גם היום, גם מחר. כנס פורה, מצליח ומרחיב אופקים. בהתחלה אני קורא בזאת לפרופסור אביעד חפץ, המשנה לנשיא האוניברסיטה הפתוחה, לברך. בבקשה. תודה רבה, תודה על הזמנה אה, לברך. אני רוצה לברך אתכם ברוח החלל. המשותף שאתם יוצרים פה בפעילות המכון זה כבר, זאת כבר הפעם השישית ברוח החלל הפנוי. אנחנו מכירים ביהדות, במיסטיקה היהודית, בקבלה הלוריאנית את תפיסת הבריאה לא כמעשה כוחני של האלוהות אלא כמעשה של צמצום ויצירת מקום לחלל הפנוי שהוא עולם שלנו. גם במיסטיקה האיסלאמית יש לפחות הד ל לרעיונות האלה של הרחבה וצמצום כסגולות של המאמין, אבל גם כ לפחות בהשאלה כ כתכונות של האל. וגם במיסטיקה הנוצרית יש הדים לתפיסה כזאת, אני רוצה להקריא לכם מספר שורות מדברים שכתבה פילוסופית ומיסטיקנית נוצרית, סימון וייל, במאה, בת המאה ה-20. היא כתבה, אקט הבריאה אינו אקט של כוח, זהו ויתור על המלוכה. באקט הבריאה כוננה ממלכה נפרדת מהממלכה האלוהית. המציאות של העולם הזה מושתתת על מנגנוני החומר ועל האוטונומיה של היצורים התבוניים. זוהי ממלכה ממנה אלוהים נסוג. אלוהים, בוותרו על המלוכה בעולם הזה, אינו יכול לחזור אליה אלא בתור קבצן. והיא מתכוונת כמובן לישו הנוצרי. כך שאם אנחנו מוצאים בכל שלוש הדתות האלה הדים לרעיון של צמצום ויצירת החלל הפנוי, אז מה שאתם עושים פה בימים האלה של הכנס הוא בוודאי כמידת, כמידתו של האל. אז אני רוצה לברך אתכם בכנס פורה, שבו אתם באמת נותנים תוך כדי אותו צמצום כמידתו של האל, נותנים מקום אחד לשני, ובתקווה יוצרים דבר יפה חדש ביחד.